I think this is a synagogue. Okay. It's a synagogue or it's a church? What do you think? But this church or Bet Knesset? Can you Bet Knesset? Bet Knesset? Okay. Ah, I know it. Kirk. Ah, no. Church is Knesia. Knesia, yes. King Solomon. King Solomon. Aval Solomon, Yehudi? Yes, ah, yes. Yes. Okay. And this here, the picture inside. Can. Tmuna bifnim. Yeshua, Yehudit, Gab Christiani. Which language do you speak? I didn't speak Tigrinya. Ah, Tigri. Ah, Tigri. Tigrinya. Ani ilmad. עוד מעט. אין בעיה. אין בעיה? קשה. אני אלמד עברית. כן? בהצלחה? אני קריסטיאן, אני קצת עברית. איך קוראים לך? ככה. קוראים לי וולדה מריה. גם אתה. סולל. סולל. אהלן וסהלן. אוקיי. איך קוראים לך? סולל. סולל? מה זה סולל? תתרגם לי. זה... סולל את הדרך, בונה את הכביש. נעים מאוד. גרים פה בפנים? אין בעיה. כן? Thank you. אין בעיה. אורי. מי זה נעזרי? נוצרי? נזיר. נזיר. בוקר טוב. חבר שלי, נזרים. אנשנטה, נעים מאוד. היי. בית שלי זה. זה הבית שלך? כן. בית שלי? חתול שלך? כן, חדול. אני אוהב חתולים. אני לשאל אותך. האור שלך שונה מהאור שלי. אתה שחור, אני חום. אוקיי. שונה. אור שלך שחור? אור שלי. אור שלי שחור, אור שלך, אור, לא, לבן. ו, פלוס מינוס. אוקיי. שונה. שונה. אתה בן אדם, אני בן אדם, אותו דבר. אותו, כן. אבל, האור. אוקיי, אור שלי. אור שלך שחור. אור שלי. כהה. אור שלך בהיר. בהיר, כל הכבוד. אוקיי, אותו דבר? אוקיי, שונה. שונה, אותו דבר.